היי לכולן, איזה כיף שחזרתן לעוד ולוג. למי שפה במקרה בפעם הראשונה, אני לרה וזה הערוץ שלי. כן, חייבת לעשות גבות, תכף אני הולכה לעשות גבות ולהתאפר כי אני כבר מוכנה. אני תכף נוסעת לתל אביב להיפגש עם סימה ועם אחותי. לאחותי היה יום הולדת לפני כמה ימים, אז ככה אנחנו נפגשות, הולכת לאכול משהו, לטייל טיפה. לפני שאני אלך ככה להתארגן על עצמי, רציתי להראות לכן שני דברים שקניתי ועוד משהו ממש מתוק שקיבלתי. הדבר הראשון, האמת שזה הגיע בקופסה סופר מתוקה עם מלא ספוג אדום כזה, חתיכות ספוג שנראו כמו אבטיח, אבל כבר זרקתי את זה. אבל רציתי להראות לכן את הכוס המושלמת הזו, שמי שרואה פרנדס כנראה תבין על מה מדובר. אני אהפה על הכוס הזאת. אני גם מכורה לפרנדס, כאילו כל פעם שאני כזה משעמם לי קצת ופשוט בא לי זמן עם עצמי, אני מפעילה איזה פרק רנדומלי וצופה, והכי כיף לי בעולם. ואת הכוס הזו, האמת שאחת העוקבות שלי שלחה לי, מסתבר שלה ולבן זוג שלה יש מין עסק חדש כזה של כוסות בעיצוב אישי, ובעצם אפשר להדפיס כל דבר, הם יכולים לעצב לכם כל דבר שבא לכם, אפשר להדפיס הכל. והיא רצתה לשלוח לי ככה כוס, וזה ההדפס שבחרתי. אני אשאיר לכם לינק לאינסטגרם שלהם למטה בתיבת המידע. באמת מהמם, יש להם דברים ממש יפים, תיכנסו, תראו. ונעבור לשני הפריטים שקניתי. אז הפריט הראשון, האמת שזה לאימא שלי, אבל רציתי לשתף אתכן בכל זאת. אימא שלי אמרה לי שהיא רוצה סניקרס על פלטפורמה טיפה, וראיתי באדידס, אז קניתי לה, והאמת שהן ממש מתוקות על הרגל, כאילו הן קטנות עליי, אז הייתי מודדת לכן, אבל אימא שלי מידה פחות ממני. והן ממש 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 מתוקות, למי שככה אוהבת את הפלטפורמה, מהמם. המחיר שלהם הוא 300 שקלים. ועל הדרך קניתי גם משהו לעצמי ששמתי לב בחופשה בכנרת שהיה לי חסר, זה איזשהו תיק כזה לחוף, שלא יהיה לי כל כך חבל עליו, כי גם הוא מניילון עבה כזה, אז נראה לי שזה כזה לא יירטב, והוא בצבע שחור ומגניב כזה, אז אמרתי שאני אקנה. הוא גם בגודל ממש טוב, כזה הספיק לי להכניס לפה באמת גם בקבוק מים, גם מגבת, גם אולי משהו לאכול. והמחיר שלו בגדול הוא 119, והיה על זה 30% הנחה, אז נראה לי 80 ומשהו זה יצא. ממש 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 שווה ויהיה לי שימושי. ותראו, גם עשיתי לק אתמול, רגע, לא הראיתי לכן. כן, בחרתי צבע ניודי, ממש ממש יפה, אתן יודעות כל הזמן, אני מתה על צבעים בהירים. כן, אז בחרתי צבע ניודי, טיפה לגוון מהלבן שאני מתה עליו בקיץ. וזהו, מה עוד יש לי לספר לכן? בגדול אני כבר כמעט מסיימת עם הקורס באנגלית. אני בגדול בשבוע השני, והשבוע השלישי זה שבוע הבא וסיימנו. האמת שזה ממש נחמד, מקוון, הרבה יותר נוח לי מקוון, אני כן מתחברת לסיפור הזה. וזהו, נראה לי שאני ככה אפסיק לחפור לכן, ואנחנו נמשיך את הוולוג כשאני אגיע לתל אביב עם אחותי וסימה, החברה שלנו. יא, אני אפגש עוד מעט. טוב, האמת שבדיוק הגעתי לרכבת, החלפתי בסוף חולצה, האמת שבגלל שעם החולצה השחורה בדיוק ירדתי לתלות כביסה, והייתי בצל, והיה לי כל כך חם, והרגשתי שהיא כאילו חנוכה יותר ושחורה, אז אמרתי אני אשים משהו יותר קליל. האמת, אני הייתי בטוחה שהרכבת ב-1:08 דקות, ובסוף היא ב-1:18 דקות. אני התבלבלתי, ויצא שהגעתי די לפני הזמן. עכשיו 1:46, יש לי כאילו חצי שעה, אז נראה לי שאני אשב באוטו בינתיים. בסה, מה אני אגיד לכם? אבל גם פחדתי שלא יהיה חנייה. האמת, לא הייתי פה ברכבת מלא זמן. נראה לי באמת קרוב לשנה מאז שיש לי את הרכב. ותמיד יש פה בעיות עם חנייה, ועכשיו ראיתי שעשו פה חנייה די גדולה. היא קצת כאילו, זה יותר רחוק, כי כל מה שקרוב מן הסתם תפוס.
אז לשמחתי אין לי בעיית חנייה לפחות, כן, החלטתי בסוף לנסוע ברכבת. אין מצב שאני נוהגת בתל אביב, זה קשה לי, והחניות, אז בוא אני אגע, החניות שם זה סיוט. זהו, אז רק רציתי לעדכן אתכם, לשתף אתכם. יאללה, אני אחזור אליכם בתל אביב כבר. היי לכולם, אתה תחלתם לבוא? לא, אני כבר התחלתי את הבלוג בבית, חמודה. כבר התחלנו, ראינו. טוב, אנחנו הגענו לתל אביב ולא ידענו מה לעשות, ובסוף אמרנו נלך לראות אם בבית קפה של אור שפיץ אם אין שם תור, אז נקפוץ לשם. האמת שכאילו הבנתי שעדיף לבוא לשם בבוקר כי מפוצץ שם, אבל זה כזה ורוד ויפה וצריך ללכת לבדוק את זה. אז אנחנו בדרך לשם. התגעגעתי לכם. גם אני. שלום. יאללה, היוש. בואו נתקדם, זה פה ישר. אז יהיה לי זכויות יוצרים על השיר הזה. היא נתקע לי. מה היא רוצה? איזה סבשקה, סימה. מה זה היה? היא מחפשת את המייל שלה. שטרודל. אבל היא לא יודעת איפה לעשות איתו שטרודל. עכשיו אני... סבשקה, טוב, למי שלא מבין רוסית, סבשקה זה כלב. אז רוסית אומרים סבשקה שטרודל? שטרודל גם ברוסית. סבשקה? לא. שטרודל זה... יש מאפת לבית. אני לא בטוחה שזה סבשקה. סבצ'קה? זה סבצ'קה. טוב, אנחנו תכננו ללכת לאור שפיץ, זוכרים? ואיזה כיף לי להיות אדומה. אני כבר במצב... אבל כל כך עמוס שהמטור מתחיל מכאילו... בחוץ, בחם. בחם, שמש ואין צל. אז אמרנו טוב, נלך לאכול, ואז אולי מקסימום אחרי זה, אם יהיה פחות אנשים, נלך לאכול כאילו. כן, אני מלאה יותר לחפות. נכון. טוב, יאללה, הזמנו פיצות ומק אנד צ'יז. מקווה שזה יהיה טעים. טוב, מרוב שהיה הרבה אנשים ועמוס ועניינים וחם, לא הספקתי לצלם בכלל שם אצל אור שפיץ, אבל לקחנו פה כמה קינוחים. תכלס הייתי מוותרת על המסעדה שישבנו בה והולכת וקונה רק איזה משהו מושחת. אז עכשיו אנחנו אוכלות, האמת טעים. אנחנו פשוט די מפוצצות. וואי, איזה רעש. אבל המקום מעוצב, מה זה יפה, באמת, מה זה מדליק, אהבתי ממש. שיחקה אותה. כן, האמת שכל הכבוד לה. תותחית, גם רואים שהיא שמה מאחורה, מכינה, וכאילו לא סתם שמה את השם שלה על המקום, ו... וזהו. אז האמת שזה כאילו ראוי להערכה. וזהו, בתיאבון. ג'ן, טעים לך? העובדה של ג'ן נראית מושחתת, תראי איזה טוב זה נראה, אימאלה. בסוף הכי פשוט, הכי טעים. נכון. יש פה איזה נוטלה ושוקולד מן. חם. זה ואייס קפה, תאמיני לי. שילוב מנצח. טוב, יאללה, שיהיה לנו בתיאבון. רוצה ביס? טוב, אז כן, אתמול היינו בתל אביב והיה ממש ממש נחמד. היום אני ככה ביום חופש, די ניצלתי אותו, סידרתי את כל החדר, בדיוק החלפתי מצעים, ממש מיינתי ככה דברים. יש לי עוד כמה מגירות שאני רוצה למיין ולסדר, והשידה שמתבלגנת לי כל פעם מחדש, גם אני צריכה לסדר אותה. לפני כמה זמן רציתי לעשות לה מין שדרוג כזה קטן, והזמנתי כל מיני דברים מהאינטרנט כדי לשדרג אותה, והדבר שהכי חיכיתי לו לא הגיע, שזה מין מעמד, המעמדים האלה מזהב עם המראה למטה שאפשר לשים שם פסמים וכל מיני דברים כאלה. זה פשוט לא הגיע, אז קיבלתי לזה החזר כספי כבר, אבל אני צריכה למצוא אחד כזה, נראה לי פשוט אני אקנה בארץ. ראיתי שלפעמים יש במקסטוק וכאלה, אז אולי אני אקפוץ לשם ואני אראה ואני אמצא. אם אתן יודעות איפה אפשר לקנות אז תגידו לי, אני מקווה שהבנתם למה אני מתכוונת. ושמתי בשקית נפרדת את הדברים האחרים שקניתי לשידה, כי רציתי לעשות מזה סרטון, וטוב, בסוף זה לא יצא כל כך. אז אני פשוט אראה לכם כמה דברים שקניתי. קודם כל, כבר הראיתי לכם את הקופסה הזו מזהב שקניתי באורבניקה, היא עלתה, אם אני לא טועה, 30 שקלים. ויש לי כבר קופסה מזהב ששם יש לי תכשיטים, תכף אני אראה לכם למקרה שפספסתם. החלטתי שפה אני אשים את כל השעונים שלי, כי זה הרבה יותר נוח, שזה הכל ביחד.
ביחד, אין לי מספיק מקום בקופסה השנייה, אז בואו רגע נשים ביחד. אני גם אראה לכן ככה כל שעון, אולי זה יעניין אתכן. השעון הראשון של ארמני, משולב זהב וכסף, ממש ממש יפה. האמת שאתם בקושי רואות אותו עליי, כי אני חייבת להקטין אותו, הקטנתי אותו לא מספיק, והוא רופף לי על היד, אז אני צריכה ללכת להקטין. זה פשוט משלב לי את כל התכשיטים של הזהב והכסף, אז זה מושלם. השעון הבא זה השעון הזה של מייקל קורס, שאני האמת עפה עליו. כן, הוא ממש ממש יפה, למרות שהוא נהיה די חרוש, יש אותו באמת למלא בנות, אבל לא נורא, אני עדיין אוהבת אותו, למרות שיותר לי פחות לשים אותו לאחרונה. עוד שעון שאני צריכה להקטין, שהאמת עכשיו יותר מתאים לי לסגנון, כאילו, כי אני שמה הרבה זהב לאחרונה. שעון מרויאלטי שקיבלתי במתנה ליום הולדת, וואי איזה יום הולדת, זה היה 18 נראה לי, ממש ישן. עוד שעון של מייקל קורס, רק שתדעו שאני ממש אוהבת את השעונים של מייקל קורס, אני חושבת שהם זיקים מעמד, כאילו הכל טוב איתם, לא היה לי שום בעיה איתם, והם במחיר סבבה והם יפים. ושעון אחרון זה שעון שלאחרונה אני שמה אותו ממש ממש הרבה, זה שעון וינטג' של אימא שלי, כן, מלפני איזה כמעט 30 שנה, אז מגניב ממש והוא יפהפה. וזהו, פה יהיו השעונים. הקופסה הזו מוכנה, תכף נלך לשים אותה. הדבר הבא שקניתי זה מאלי אקספרס. רגע, אני אראה לכם, זה לא כמו בתמונה. אז זה מעמד כזה שהאמת חשבתי שהוא הולך להיות יותר קטן, והמכסה הוא מעץ ולא מפלסטיק, כי נראה לי זה נראה ככה, לא יודעת, קצת יותר טוב כשזה מעץ. פה רציתי להחליף את הקופסה הזו שיש לי לפדים הקוסמטיים, ובעצם לשים פה, אני צריכה להביא עוד, אני פשוט אביא ואני אשים פה עוד. ופה במקום הקופסה המכוערת הזאת של המקלוני צמר גפן, להוציא אותם, פשוט לשים פה את המקלונים. זה יראה הרבה הרבה יותר טוב. רגע, נעשה את זה ביחד. זהו, אז זה ייראה ככה, ממש ממש חמוד, אני אסגור את זה. במקסטוק מצאתי משהו תואם, שזה כאילו צמצנת כזו, אבל היא גם עם מכסה עץ, ותראו מה חשבתי, לשים פה את כל הספוגיות של האיפור, כן, שאני חייבת לשטוף, נראה לי אני אעשה את זה היום, אבל פשוט לשים את זה פה בפנים, שיהיה להם מקום משלהם כזה. ופשוט אפשר לסגור, ועכשיו זה כאילו נראה ממש תואם וחמוד ביחד. מה אתן אומרות? כן, אז זו השידה למי שפחות מכיר. אני חושבת שאני פשוט אשים את השעונים מעל הקופסת תכשיטים הזו שיש לי, כי די, פשוט אין לי מקום, מה אני אעשה? הכל עמוס. בואו נראה, זה יהיה כאן, זה יהיה ככה, אתם יודעות מה? כי עם הספוגיות אני כנראה אשתמש יותר. מבינות למה אני הייתי צריכה את המשטח הזה לפסמים? אני מתה להוציא את כל הפסמים האלה, ושזה ייראה מסודר ויפה, ואז אני יכולה לשים גם כמה קרמים בפנים, וזה ייראה הרבה יותר טוב, אז אני חייבת ללכת לקנות לי. בינתיים גם יש פה את המראה, שלום! כן, מראה בזהב, עמוס. מאוד, אני כאילו קשה לי להסתכל על זה, אבל ברגע שאני אקנה את המשטח זה יראה הרבה יותר מסודר. אגב, היום הגיעה לי שרשרת חדשה שהזמנתי, זו גם השרשרות שוקר האלה, עם פנינה פה באמצע. וזהו, כן, העיצוב שידה לא היה כמו שתכננתי. אני צריכה עוד למצוא פתרונות אחסון שם, כי זה מרגיש לי מאוד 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 מבולגן בעין, אז אם יש לכם רעיונות תכתבו לי למטה. וזהו, אני חושבת שאני אסיים פה את הוולוג, אני ממש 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 מקווה שנהניתן. אם אתן עדיין לא רשומות, אל תשכחו להירשם, לפרגן לי, אני יותר מאשמח כמובן להשאיר לייק, להשאיר תגובה, ואנחנו נפגש בסרטון הבא, ביי ביי.